אז מה כוכבים, ברוכים הבאים לפלייג אינק איבולבד. והיום חברים אנחנו ניכנס לאופישל סנריוס, ואנחנו נעשה תרחיש שאני ממש מסוקרן בקשר לתרחיש הזה. זה נראה תרחיש ממש ממש כיף. עכשיו לתרחיש הזה קוראים לו סנטז ליטל הלפר, ומה שרשום פה בדיסקריפשן שכל העולם נהיה אזור דיכאוני אפל, שכל הממשלות בעולם החליטו לאסור על חגים, אסור לצחוק, אסור לחגוג, וכל מה שאנשים צריכים לעשות זה פשוט ללכת לעבוד, להתלבש בבגדים אפורים, ופשוט כן להקדיש את כל הזמן שלהם בעבודה. והמחלה הזאת היא בעצם, מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים לגרום לאנשים להיות שמחים. כלומר, אנחנו לא צריכים להרוג אנשים בתרחיש הזה, מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לגרום לכולם לשמוח ובעצם לגרום להם שיהיה להם כיף. אז זה נראה ממש תרחיש מאוד מאוד כיפי, כי זה משהו שהוא חיובי ולא שלילי. אז בואו נעשה פליי. אנחנו משחקים קודם כל עם תולעת הנורקס, אנחנו כנראה נוכל להעביר אותה ממטוסים ממקומות למקומות. כל הדברים האלה פה כבר אני לא צריך לבנות אותם מחדש, אז אנחנו נשאיר אותם איך שהם. בוא נעשה קונטיניו, נשחק על נורמל. נקרא לזה ככה, זה אקסמס, כאילו קריסמס. נעשה פליי. אז אנחנו פה צריכים לעזור לסנטה, בעצם לגרום לאנשים לשמוח, כמו שאמרתי לכם מקודם. וזהו, אז בואו נתחיל. אנחנו נתחיל עם... נתחיל עם ערב הסעודית, כרגיל, כמו שאני תמיד עושה. עכשיו, מה שאני רוצה רגע לעשות, אני רוצה להיכנס לכאן ולראות מה בעצם יש לנו כאן. סנובולס, אמוטיב ריידר, סימפטומים, ויש לנו באביליטיז כל מיני סופרייז דליברי, שזה מצחיק, שזה גורם לי לחשוב כאילו זה כנראה סוג של הפתעות רנדומליות כאלה. עכשיו מבחינת ההפינס, הנה אתם רואים כאן למשל, רשום לי אינפקטיביטי, זה ההדבקה. פה רשום לי עכשיו הפינס, במקום סבירטי זה רשום לי הפינס. הקטע שרשום פה בצד, שזה הקצב ההריגה, ואני לא יודע בדיוק אם אנחנו הולכים להרוג מישהו, זה לא נראה לי הגיוני, כי פה אנחנו צריכים רק לשמח אנשים. בכל מקרה, אז הסימפטומים, בואו נראה מה זה עושה. זה ייתן לי הרבה מאוד הפינס ויתחילו לעבוד על תרופה יחסית מוקדם, אז אני לא רוצה כרגע לעשות את זה. אני חושב שאני אתחיל עם הסנובולס אחד, מה שזה בעצם עושה, רשום שהנורקס, התולעת הנורקס, נהנית להטיל ביצים בתוך שלג, וממש קל לאסוף אותם, כאילו לקחת אותם ביד או משהו כזה, וזה גורם להידבקות יותר מהירה, במיוחד בערים ומדינות קרות. אז בואו נעשה Evolve. כמובן אותו דבר יש לנו עם הסולאר, עם הקטע של החום. בשביל זה אנחנו צריכים 10 פוינטס, אז אני כרגע לא אתעסק עם זה. כפי שאתם רואים כאן בעצם... is a force for good. אז כפי שאתם רואים כאן אי אפשר לטוס, אי אפשר לעבור גם דרך המים, אז אנחנו נצטרך פשוט להעביר את זה דרך לא יודע בדיוק איך, אנחנו עוד מעט ניגש לראות, כי אני לא ממש יודע איך אני אמור להעביר את זה. אני יודע שכעיקרון תולעת הנורקסים מעבירה את זה דרך מטוסים, אבל אם אין פה מטוסים אז אני לא יודע בדיוק איך זה אמור לעבוד. עכשיו יש לי 16 פוינטס, בואו נראה לאיפה אנחנו יכולים להתקדם מכאן. אני אתקדם עם הסולאר פרפיום 1, בעצם בוסם סולארי 1, זה הפירוש של זה. ופה רשום שהתולעת הנורקס היא בעצם נדבקת יותר לזיעה ולשמש. אז בואו ניקח את זה, כי אנחנו בדיוק התחלנו במקום שהוא... מקום שהוא קצת יותר חם,
ובשביל להדביק את האזור הזה יותר מהר, אנחנו נצטרך להשתמש בדבר הזה. מה שכן, אני חושב שאני עדיין, אני אוכל להדביק מקומות שהם כאילו יכולים לעבור דרך, דרך מכוניות למשל וכאלה. כלומר, למשל, ערב הסעודית אוכל להדביק לי את עיראק, כי הם צמודות אחד לשני. עכשיו, אני רואה שיש לי כבר 23 פוינטס, אז בואו נראה איך אנחנו מתקדמים משם. וזה אני כרגע לא רוצה. מה זה? אמוטיב ריידר. התולעת... גורמת... בעצם יש לה את היכולת לעבוד טלפתית. וזה עוזר לה למצוא כל מיני אנשים שהם עצובים, בודדים, ושבעצם לא נדבקו. וזה גורם להם להדביק. אוקיי, בואו נלך לקטע הזה, זה דווקא נראה לי ממש מגניב, וזה פתח לי פה עוד כל מיני אופציות ש... אני חושב שאני בינתיים לא אתעסק עם זה. יש לנו את הג'נטיק הרדנינג אחד. זה משהו שאני הייתי רוצה לקחת על ההתחלה, כי... למרות שבצד שני אף אחד עוד לא עובד על, על תרופה. בואו נחכה עם זה קצת, אני רוצה טיפה לקבל פוינטס ובואו נראה לאיפה זה יתקדם. בגלל שזה תרחיש שאין בו מטוסים ואין בו... אין בו מטוסים ואין בו ספינות, זה טיפה יהיה בעיה. מה שכן, נדבקים פה הרבה מאוד אנשים. זה קצת מוזר לי. כבר 7 מיליון נדבקו. אני מפחד שהם יתחילו לעבוד על, על, על תרופה או משהו כזה, כי משום מה הקצב ההדבקה שלהם יחסית... יחסית טוב. ג'נטיק רישאפל. זה... שני הדברים אני אשתמש בהם טיפה יותר בהמשך. זה אולי קצת, קצת מוקדם יותר אני אשתמש בזה, אבל נראה. נורקס וורם הידס אווי אין פרסל אין... או, הבנתי מה זה עושה. ככה אנחנו נוכל להעביר את זה לעוד מדינה. כי תולעת הנורקס בעצם היא מתחבאה ב, למשל בדואר וכל מיני כאלה, ויכולה לעבור למדינה רנדומלית. אז בואו ניקח את זה. ועברנו לצ'יינה? או לאיפה עברנו? בואו ניקח את הפוינטס הזה, אני מנסה להבין אבל איפה עברתי. צ'יינה, לא, עברנו לקוריאה, אוקיי, אני חשבתי שעברנו לצ'יינה. בסדר, קוריאה היא גם, גם טוב. Infected more countries, הנה, אנחנו גם עברנו עכשיו לאיסט אפריקה, ואני לא יודע אם זה בגלל שלחצתי על המתנה הזאת, או שזה עבר בעצמו. כי, אני, כי כפי שהבנתי, אם אני לוחץ על אחד, אז אני יכול רק לעבור למדינה אחת. יכול להיות שלא, אני לא ממש יודע. מה שכן, ערב הסעודית נדבקת ממש חזק. כבר כמעט כולם נדבקו. עברנו לישראל, חברים. עברנו גם לאיג'יפט, למצרים. עכשיו, יש לי 27 פוינטס, אז אני רוצה להשתמש בפוינטס האלה בשביל... אני חושב שאולי אני אעבוד עוד יותר על הקטע של החום והקור, או שאני יכול גם לקחת את זה, כי אני אגיד לכם מה זה עושה. קודם כל קוראים לזה קראקר קוקון, שקוקון זה גולם. עכשיו, מה שרשום פה ש... Worms from cocoons, and if pulled poop and spread eggs across wild area. כלומר, זה מתפשט לאזור יותר רחב, ו... קצב ההדבקה הוא מן הסתם גבוה יותר, אבל מה שטוב בזה שזה מדביק מדינות שהן אריד, שבדיוק ערב הסעודית שלנו זה אריד וישראל וכל המקומות באזור הם אריד, שזה משהו שהוא ממש שווה לקחת אותו. עכשיו כאן יש לנו משהו שהתפתח מהדבר הזה שקוראים לו Eggs Nog. Worms secretly secret a sweat milky liquid to attract people. זאת אומרת שה... התולעת היא בעצם נותנת סוג של ריח כזה מוזר שהוא מתוק וקצת כמו חלב כזה,
וזה גורם לאנשים להתקרב לזה. כאילו, אנשים רוצים, נגיד, להריח את זה או משהו כזה. וזה טוב במקומות שהם אריד. אז בואו ניקח את זה גם. ככה נוכל להתפשט יותר מהר במקומות כמו עיראק, כמו סודן, כמו כל האזורים החמים יותר. שזה ממש טוב. מה שכן צריך תמיד כל הזמן לבדוק בקטע של התרופה. כי זה מוזר שערב הסעודית כולה נדבקה, אבל עדיין אף אחד לא גילה אותי. בואו נעביר את הזמן קצת יותר מהר, כי אני לא חושב שאנחנו הולכים לקבל הרבה פוינטס. קוריאה נדבקת כבר ממש טוב. איסט אפריקה עדיין לא שם. הנה, עברנו גם לפקיסטן. חברים, עברנו לאפגניסטן גם. בעצם כל האזור שהוא קצת יותר אריד. פה בינתיים שוב, אף אחד לא עלה עליי. הנה, אומייגאד, עכשיו אנחנו מדביקים פה קצב ממש מטורף. תראו מה הולך פה. עברנו גם לצ'יינה. אני רוצה לעבוד על האזורים הקרים יותר גם. בואו נחץ על זה. וואה, אנחנו יכולים אפילו לעבור לעוד. לא ידעתי שיש פה עוד אופציה לקור. סנו וורם, תולעת שלג. זה 20 פוינטס. הקטע שאני, למה אני עובר לכאן? כי אני רואה שאנחנו מתחילים להתקרב לרוסיה. אז יכול להיות שאנחנו נוכל להדביק את רוסיה. נראה לי שאני אקח את המתנה הזאת עוד הפעם. זה בסך הכל 7 פוינטס, בואו נלחץ עליה. וזה אמור להדביק עוד כל מיני מקומות, הנה. הדבקנו למשל את צרפת. מה שטוב שצרפת זה באירופה וכולם שם קרובים אחד לשני, אז אנחנו נוכל אולי להדביק את כולם שם דרך צרפת. אני אנסה כמה שפחות להשתמש במתנות האלה, כי אני רוצה להשאיר את זה לגרינלנד ולאיסלנד. מצד שני, אני לא יודע איך אני אדביק את האזור הזה. של ברזיל ויונייטד סטייטס וכל כל המקומות האלה. עברנו לקזחסטן. יופי, אנחנו ממשיכים להתקדם בקצב ממש טוב. מה שאני אוהב בזה שעדיין אף אחד עוד לא עלה עליי, שזה מוזר. עברנו גם לטורקיה, כבר מיליון אנשים נדבקו בטורקיה. שכבר 24 פוינטס, אני אחכה קצת עם הפוינטס. אני רואה שאנחנו כבר מתקדמים קצת בקצב יותר מהיר. סוף סוף הדבקנו את רוסיה. נראה לי שאני אצטרך לקחת את המתנות האלה בשביל להדביק את האזורים האלה. אני רוצה שכמה שיותר ידבקו פה, שאז אני אוכל איכשהו לנסות להעביר את זה גם לקנדה וכאלה. עכשיו יש לי 41 פוינטס. אני רואה שהתחלנו לעבוד על תרופה. ורשום שהם בדיוק חוקרים את זה. אז בגלל שהם חוקרים את זה, אני אעשה ג'נטיק הרדנינג. שיהיה להם קצת יותר קשה לעבוד על למצוא את התרופה. לחצתי בעצם פעמיים. ככה שזה יגרום להם. רשום פה כבר שנתיים עד שהם רק יתחילו לעבוד על תרופה. מוזר שהם יתחילו לעבוד על זה, כן? אני לא ציפיתי שהם יתחילו לעבוד על זה. אבל כנראה פשוט הרבה יותר אנשים מתחילים להיות שמחים, אז הם כבר סוג של עלו על זה, כמו שאומרים. תראו כמה אנשים נדבקים. רשום שהתרופה היא ב-23... אחוז, אבל זה רשום שם שזה בריסרצ'ינג, אז אני לא ממש יודע. בואו נעשה דבר כזה. זה טוב באזורים שהם הומד, אני לא ממש צריך את זה. בואו ניקח את זה, זה עוזר במקומות עשירים יותר. גלו וורמס. תולעת שהיא זוהרת. זה בעצם מושך את האנשים יותר. זה אזור, באזורים שהם רואל קאנטריס, אני לא יודע אם אני שווה לי כל כך לקחת את זה.
רדיו וורם. התולעת מתחילה לשיר ברדיו, נראה לי קצת הזוי. זה טוב בארבן קאנטריס, אז אני רוצה להשתמש בזה. סנטס ליטל נורקס וורם, מיינד קונטרול קן בי פאוור פור גוד. Breach the blood brain barrier to access the host brain and start making them happy again. אוקיי, בואו ניקח את זה. פסטיב, משהו, זה גורם להם להיות ממש כאילו שמחים. בואו ניקח את זה. Oh my god, זה פתח מלא מאוד אופציות. לא ציפיתי לזה. דיגיטל אלף. אלף דיגיטלי. Happy selfies and share them with them. אוקיי, סלפיס, בואו נעשה סלפיס. בואו נראה איפה זה בדיוק יקדם אותי. הנה, כל ה... הנה, סתכלו, הספינות נפתחו. גם אפשר נראה לי עוד מעט לטוס, אתם רואים? חלק מהמקומות כבר אפשר לטוס בהם. איזה מוזר, לא יודע בדיוק אז מה לחצתי שזה קרה. עכשיו יש לי 41 פוינטס, אז בואו נמשיך, נראה מה זה. פרנדשיפ. בטא ראה, בלוקס, ג'ום, הוסט, פרומוטינג, סושיאל מייקינג ניו פרנדס. אנשים מתחילים להיות חברים של אחד של השני, זה מעולה. אנשים מתחילים להיות שמח, כאילו מתחילים לצחוק סוף סוף. אוקיי, זה טוב. ככל שאנשים יותר שמחים, הם פחות עובדים על תרופה. זה משהו שאני רוצה לעבוד על זה, כי אנחנו כבר ב-40 אחוז בתרופה. אמנם זה קצת הוריד את זה בגלל שלחצתי על הדבר הזה, אבל עדיין זה קצב יחסית מהיר שהם עובדים על תרופה. אני יכול ללחוץ על זה עכשיו? בוא נראה בדיוק מה זה עושה. כן, זה ממשיך את הקטע שאנשים פחות יעבדו על תרופה. זה בדיוק מה שחשוב לי. מוזר שעוד לא עברנו לאזורים האלה, חכו שנייה, אני רוצה אולי לקחת אז את ה... את ה... גיפט פליין. אוקיי, זה אני רוצה לקחת, כי זה ייתן לי את הקטע לקחת מטוסים ולהעביר אותם למקומות שאני כרגע לא יכול. ויש לי פה עוד כל מיני... יש את המטוס early departure, ואוקיי, אחר כך אנחנו נתעסק עם זה. הנה, אתם רואים, עכשיו יש לי אופציה לקחת מטוס לכל מיני מקומות, אז אנחנו ניקח אחד לארצות הברית. אנחנו צריכים להדביק את ארצות הברית עכשיו. יופי, מעולה. מקווה שיהיה לי עוד מטוסים. שאני אוכל להעביר אותם לעוד מקומות. הנה יש לי עוד מטוס, בואו נעביר את זה עכשיו לגרינלנד. עברנו מיוטיישן למשהו, אני לא יודע בדיוק למה עברנו. אבל זה טוב שאנחנו עוברים מוטציה, כי זה ממש טוב. בואו נלחץ על זה. הרמוני. מה שזה גורם בעצם לאנשים לעבוד נגד הקיור. נגד התרופה. עכשיו יש עוד 16 פוינטס, אני רוצה לקחת את זה. או שאני אקח את זה. תאמין זה אותו דבר, וזה 8 פוינטס. Gift planes use to deliver presents to people from great more presents can be delivered at once. אוקיי, מלא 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 מתנות אפשר להעביר דרך מוטוסים. זה מעולה. עכשיו אני רוצה רגע לשמור את המשחק, איך הוא ב... מצב שהוא קצת בעייתי. מצד אחד, אנחנו ב-65% בתרופה. ומצד שני, אנחנו הדבקנו יחסית הרבה מאוד מקומות. אז אני רוצה לראות איך זה עובד. אני לא רוצה להכשיל את ה... את התרחיש הזה, כי אני לא יודע בדיוק לאיפה זה ייקח אותי. עכשיו, כאן אני יכול להדביק... בואו נדביק את ברזיל. כי זה אזור שהוא לא נדבק בכלל. אני רואה שארצות הברית נדבקת ממש בקצב מהיר. אני רואה שגם עברנו כבר ל... עברנו יחסית להרבה מאוד מקומות.
רגע, יש לי מטוס, אני לא רוצה להפסיד אותו. בוא נעביר אותו לכאן, שזה בעצם לאיסלנד. אנחנו צריכים גם להעביר מטוס לאוסטרליה וכאלה, כי עוד לא... לא הדבקנו את האזור הזה. אגב, בואו נראה בדיוק את מי כן הדבקנו ומי לא. נשאר לנו עוד הרבה מאוד מקומות, פרו, ארגנטינה, שלא הדבקנו. יש לי 58 פוינטס, בואו נעשה ג'נטיק רישאפל אחד. אנחנו צריכים להתחיל לעכב את העבודה לתרופה, כי זה ממש כבר במצב שהוא קצת בעייתי. אוקיי, יש לי מטוס, בואו נעביר אותו לארגנטינה. סליחה, לא לארגנטינה, לאוסטרליה. אוקיי, יש לי 48 פוינטס. אנחנו נמשיך להילחם נגד התרופה. מעולה, ויש לי אפילו עוד פוינטס שאני יכול לקחת... בואו נעשה את זה. Gift planes fly more frequently. כלומר, יותר מטוסים שאני יכול להעביר ממדינה למדינה. הנה יש לי עוד מטוס. בוא נראה את מי עוד לא הדבקנו. קריביאן וכל אלה. יש לנו את זה, יפן. בוא נעביר את זה ליפן. בוא נדביק את יפן. יופי, גם יפן נדבקה. הנה, עכשיו זה כבר מתחיל להאט. אתם רואים? זה כבר נשאר להם שנה. עד שהם יעבדו. על התרופה. עכשיו יש לי עוד מקום. בואו נדביק את האזור הזה. בואו נדביק את מדגסקר. אז כן, אני צדקתי, אנחנו בתרחיש הזה חברים לא הורגים אף אחד, אנחנו רק גורמים להם להיות שמחים. נשאר לי את פיליפינס להדביק ועוד... ואת קריביאן. בדיוק יש לי מטוס. אז אנחנו ניקח אותו לפה, שזה הקריביאן, ומה שישאר לי זה להדביק את פיליפינס. אז הדבקנו כבר 6 מיליארד אנשים, כמעט 7 מיליארד, נשאר לנו 373 מיליון. טוב, בואו נדביק את פיליפינס, ובעצם אפשר להגיד שאנחנו הדבקנו את כולם, את כל המדינות והכל. מכאן אנחנו פשוט צריכים לגרום לאנשים להיות שמחים. בואו נראה מה זה עושה. הנה, זה גורם להם להיות ממש שמחים. ג'וי. זה גורם לאנשים לרוץ ולשיר. כן, בואו ניקח את זה. בואו ניקח את זה, פקשן. זה טוב, זה גורם לי לקבל יותר מוטיישן. לעבור מוטציה בפני עצמו. הנה, זה כבר עשה מוטיישן. יש לי מטוס להעביר, אבל אין לי לאיפה להעביר את המטוסים האלה, אז אני כבר לא אתעסק איתם. בוליביה צריכה להתחיל להידבק. היא לא נדבקת בקצב ממש מהיר, אבל מלבד זה פחות או יותר כמעט, כי נשאר לנו 9 מיליון להדביק. הנה, עברנו מוטציה לאהבה. מעולה, מעולה, אנשים מתחילים לאהוב אחד את השני, כולם שמחים. מה קורה פה עם הזה? נשאר להם 67 שנים. טוב, זהו, זה כבר בדוק, אנחנו ניצחנו את התרחיש הזה. כבר אין להם... הם לא הצליחו כבר לעבוד על תרופה, לא משנה מה. גם בלי קשר... רגע, בעצם סיימנו. There are no healthy people left in... זהו, סיימנו, ניצחנו אני חושב, לא? Brings joy to the world. זהו, ניצחנו. ויקטורי. אוקיי, חברים, ניצחנו. תרחיש ממש כיף. היה עוד הרבה אופציות שלא עשיתי. אפשר בוודאי לשחק בתרחיש הזה עוד כמה פעמים ולפתוח עוד אופציות, אבל אני ממש נהניתי. ממליץ לכם לשחק אם אתם משחקים במשחק הזה. אז זהו, חברים, אנחנו סיימנו לאום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם, חברים, בסרטון הבא.